טוב ילדים, זהו עומר בן יאיר. עומר בן יאיר טוען לכתר לגיאוגרף הטוב בעולם. מוכנים? כן. כיף אגרוף. אנחנו נשאל את עומר מדינה, והוא יגיד מה עיר הבירה שלה, ובאיזה יבשת היא נמצאת. נתחיל? אפשר להתחיל? אוקיי. יפן. טוקיו. באיזה יבשת? אסיה. סין. בייג'ין. יבשת? אסיה. גרמניה. ברלין. יבשת. אירופה. צרפת. פריז. יבשת. אירופה. יוון. אתונה. יבשת. אירופה. מצרים. קהיר. יבשת. אפריקה. סוריה. דמשק. יבשת. אסיה. ארצות הברית. וושינגטון. יבשת. אמריקה. איזו אמריקה? הצפונית. יפה מאוד. קנדה. איך קוראים לזה? אוטובה. יבשת. אמריקה. איזה אמריקה? צפונית. יפה מאוד. צ'ילה. צ'ילה. סנטיאגו. יבשת. דרום אמריקה. ארגנטינה. לא, רגע. בונוס איירס. יבשת. דרום אמריקה. ברזיל. ברזיל. תן לי רגע לחשוב. אני לא זוכר. ברזיליה. יפה מאוד. יבשת. דרום אמריקה. יפה מאוד. קובה. הוואנה. יבשת. אירופה. יבשת. קובה יבשת. מה מדברים בקובה? מה מדברים? ספרדית. יפה, אז איזה יבשת היא נמצאת? דרום אמריקה. יפה מאוד. הלאה. וייטנאם. הנוי. יבשת. אסיה. אסיה. נכון. שלום ולהתראות.